כי אנחנו הרבה שחקנים ושוער קסטום, אז לפעמים זה קצת לוקח זמן למצוא שוער. נעשה משחק. Very great timing. Yeah, Rust. Rust. Rust is in town. Rust is in town, but not in the game. We just already started the game. We're waiting for you. Yes. I'm coming. Next game you'll be here. I send you invite to the team, the Division 1 team, so please be there. Okay. So, but what's the with the mic sound? I hear you very straight sound. Because I'm living on YouTube, so it's kind of laggy. Good. Arnon, you must add me on my other account. I will add you and accept me, Kevin De Bruyne. And as when I see you are online with this team, I come right away. You all understand, right, bro? Alright, but now I need to concentrate. So please, I will be talking to you soon. Okay. Okay, bro. So which minute you are? I'm 4. Oh, really? It's just too late. Unlucky. Yeah, good luck, guys. Thank you. Good luck. Let's not come up in here. Very good. Intercepting play there to get his positional situation right. No, what the captain, שים לב למה שאתה שם, התקפי, הגנתי, מה שאתה רוצה, רק שים לב. Team are sitting back too much. They want to press higher up the pitch. Well, it's a bold move, isn't it, away from home, but I think it needed to be done. Shlomi lo bapak, lo. Yofi. שיט, שינה כיוון. תודה. Very good. טוב, מור. Routine for the keeper. יופי. בלי ניכנס פנימה. איי, זה לא היה בוט, מה הוא עושה שם? מור, בזמנך פנוי תחליף איתו עם מייק, וככה מייק יכול לעלות לעשות את הדברים האלה ולא. וואי, יש וואי, פין, חסלתי לזה, הכל יקרה. בסדר גמור. אבל חוץ מתוך ברחבה, תשתדלו לא להרים, כי לפעמים זה קצת בעייתי, אין לנו גובה ממש. אלא אם כן זה כדור מדי נקי אמור להיות. גול. לא, לא, עשה מעולה, אין ספק. לפעמים משחק רגוע, אני ככה, זה שקט, בלי מברגן. שלומי, היום! אני יודע, אני שולח לו אותות טלפתיות, אני יודע. שיט. מוצא זמן להיכנס, אני ארביץ לך, תהיה בשער! או, הייתי צריך למצוא חדן. יו! בק! טוב! תקשיב, זה פוקס אבל פנחס, זה לא היה נגיחה, זה היה ליטוף. בסדר, הוא שוער מטומטם, לא שוער קסטום. תראה מה זה.
אני, לא, בכללי, בכללי זה טעות שלי, הייתי צריך למסור לדן, הוא היה פה 16, והוא היה צריך לקבל כדור פשוט, ולא כל. כן, כן, אין ספק, אבל אתה יודע, אני מסתכל על התמונה המלאה, אחי. למה הוא יוצא מהשער? אני ארביץ לך, שומי. תחליף שחקן, אחי. ובבקשה ממך, תגיד לאיפה אתה מרים, אחי, שנדע. אוקיי, אבל בכל מקרה, לפני שאתה מרים, דוגמה, בקיק וכאלה, כאילו, תגיד לאיפה, מאיזה צד אתה מרים, שנוכל להתמקם טוב. רופי, מעולה. חכה לפיני, או שתעשה מה שאתה חושב לנכון, אחי. טוב מאוד! טוב מאוד, חבר. Very good job. שמו, השוער הזה מטומטם, צריך לנצל את זה. אתה יכול אפילו לרדת לאחד הגנתי עכשיו, כרגע אנחנו בשתיים, אחי. לא, אתה יודע, שלא נקבל. אה, הם לא שחקים, הם לא שחקים. Team now getting the challenges in further up the pitch, higher press. Yeah, I think it needed to be done. לא! וואו, פתח את כל ההגנה. And he had a bit of time to make up his mind here, and he decided to place it. He placed it beautifully into the left corner. Off we go again, 2-1. אתה מבין למה היה צריך דפנסיב מורה? ידעתי למה צריך דפנסיב מורה, בסדר, מה נעשה? אוי, לא אחי. שיט. שלומי, תגיד איפה אתה מעיף אחי, שנדע. לכחול זה אני, אוקיי. כן, זה אחלה. אוי לא, יפה, יפה מאוד. יאללה מור. וואי, איפה הגנה. אני ביקשתי שיעיף כי היה מסוכן. He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. וואו, פנדל? אוי. מחצית מעולה. יאללה. 45 minutes still to go. Second half underway. בסדר, בסדר. בוא תעשה קאונטר, אחי. פעם אחרונה שאמרת את זה, קיבלנו גול. יופי דן, מעולה. אם אתה מרגיש שאתה לא מצליח לעשות כלום אחי, אין לך למסור תעיף מקיבין, תני לי קיבין עם זה, בסדר. כן.
לא, זה בוט גרוע. מה? אני עשיתי פאול. בליץ'. יו, צוף, צוף, יו, יו. זה בוטים בהגנה, תעשו לחץ, אפשר לגנוב להם. כן, לפעמים עושים שטויות אחי שאתה לא מאמין לפעמים. מעולה. Well, nothing's ever straightforward for goalkeepers, but he's not been challenged. לאט פנחס, לאט, יופי, יופי, תחזור למיקום עכשיו. מעולה, בסדר גמור, בסדר גמור. Where I play? CDM, no. Is the referee going to do here? Yes. No, no, so safe, yeah. Oh, yeah, the game is just... It's on stop? No. Okay, it's on stop. Ah, I have power, man. I'm going to have to go. Yeah. Yeah, when you see this in the camera, it looks like so close. Yay! Oh, MS2, come. Laurent, MS2. Yeah, the wood now. No! Little line. You stop slagging your home and I come with the weed, okay? אני משתיק אותו, אני משתיק אותו, תגידו לי שהוא מפסיק, אני עושה איזה בלגי. בלגי, רסטה, זה רסטה. רסטה. מור עלה. היי היי, אל תצליח, כמעט. רגע, חכה, זה שלך, לא? היי היי היי, יפה מאוד. יפה מאוד. It's deflected behind. It will be a corner. כן, הוא למטה. הוא למטה. הוא ירד. נו, באמת. בוא תפגר. אה, זה שלנו? אז חכה, אני גם נכנס לבקש סתם כמו פגר. לך על זה. לך על זה. אה, לסלול לאן? לבפנים התכוונת? successful possession facts suggest that battling is still going on. One thing having possession but another thing being משחק הבא אני רוצה שננסה דן שואר, שלומי בלם, צריך שיהיה בלם אחי, חייבים בלם. ורסטה אז יעבור ל... אני צריך אותך בלם אחי. Touch football. And here's the cross. Well, the ball deserved perhaps a better response from his teammates in the middle. The defender got there first though. לא אח שלי, הרסת הקשר התקפי מותק. יש לנו שחקן מארטן סול. מה הוא עושה מטומטם הזה? כולו. I've got to say, he landed really heavily on his shoulder there and looks like he's in severe pain. But he looks less... Can he do it? What a fine save. טוב מאוד. טוב מאוד, טוב מאוד. יעקב, אני אומר לך תודה פה אחי, זה משחק מרגיז. לנו לא עשו כלום אחי, לא עשו לנו פה כלום, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אבל...
איזה יופי, כמעט. גם לי, אבל עדפתי לייף כי גם לי אז אתה מאמין, אבל זה לא היה מולד שם משהו אחר. אופן. אז דן, אתה תהיה מגן? על הצד של שחר, תעשו החלפות כמו שאני ומור עושים. אה, נכון, יש לך נכון CDM, צודק אח שלי, טעות שלי. אתה CDM ענק. יופי, גם אתה נעזור למייקי ולא את המפגר הזה, בוט. טוב מאוד! יש! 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 ספארק, פארק דבאס, פארק דבאס, כולם למטה, everybody down, everybody down. We need to survive this couple of minutes, please. שלומי, תן את ההצגה הכי טובה שלך עכשיו בכמה דקות האלה, זה מה שאני מבקש. כל שלוש דקות פה זה זהב. מבקש שאולי מאמינים לו, ואז כן. צירובים? אדומים אחי, אם צריך. יופי. לאט, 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 סדנות, לאט. מה הוא? אה, ביקשתי בטעות, סליחה. ניסיתי לעשות סוויץ', זה מה שיצא. כן, שלוש דקות אבל... נו, תראה מה הוא עושה! הייתי בטוח בסלאם גול עצמי עכשיו. גוד. ורי גוד! ורי גוד! וואו. מי היה מאמין? Rasta, get in the CIM. Come on, I want to see everybody. What? I was looking, still looking to your channel, bro. It's will, like the day. אז שאלינו, אתה לא היית, שיחקנו אחד עם שמאי, ראינו שהצרטקו עצרנו. אמרנו שיהיה שם. אתה לא זוכר מותק. Everybody quit. Change information. אה אחי, זה תענוג. יש לנו שלושה או שניים צופים, אני לא בדיוק ראיתי, אבל זה עלה. כן. Famous celebrity. שמאי ולא יודע מי עוד רואה את זה, באמת. שיהיה להם בכיף. שחר יופי בפנים, שלומי בפנים. ריצ'י, get in the CDM, please. Dan will be in the CDM with you and will help you. You will not be alone. מה, מייקי יצא? למה? איפה הוא הלך? אה, הוא חזר. גוד. רק מחכים לך, דן, יופי, סבבה. Thanks, Danson, to that kind of play Cambro. אוקיי, מור, אתה תיקח את הקפלן? יאללה, בהצלחה חברים, אני רוצה בול אותו משחק, פיני ענק, אחי. כל הכבוד, כולכם. שחר במיוחד, כל הכבוד. כן. אוקיי, דן, I will say דן. אתה רואה שהם מבינים? אל תיתנו מפגרים פני. Danson, it's a cool name, man. Okay, as you see, Rasta, we stole 3 points. You stole 3 points. I seen the last goal. It was a nice goal, bro. Yeah. There was a stupid goalkeeper. שמע, ואת ההצלה, אחי. ואת ה... יאללה.
Shut the fuck up, everybody, and good luck. And they want to build on that now. Well, winning can be a fantastic habit, Martin, can't it? And if they get another one here, they're going to be a very strong force this season. אם אתם מסתפחים, סגרו, אנחנו תמיד בסוויץ' וריגוד. איי, קמון פיני, יואו, טוב מאוד, טוב מאוד, תפתיק את הדבר אף פיני, וריגוד. It's a custom goalkeeper, רסטה, so you need to surprise him, you know. I know, no worry. Very good, Shlomi. Raf. Yeah. Robust start to the game. It's certainly a foul, but the referee's kept his cards in his pocket. זהו, שלומי קרוב. יופי, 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 קבלים. נו, בוא תמתן, תרים את הראש. God damn. Very good. Okay. And King. Again, the possession squandered, really. He נכנס שם למוות. על אתה מעל הגירה, אחי. Play. Play, bro. אוי ווי ווי, בוא תפגר. Yeah, my bad. Very good. Intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much. Wow, Naki. Wow. Strong tackle and one that's led to a corner. מטומטם. שלומי, שלומי, רק תגיד, אז תגיד בהינדמי באנגלית, אחי, באנגלית, מותק. יש לך קשר התקפי ב... Very good, come on. Ah, yeah. Very good. Because the pass wasn't really a very thoughtful one. Zubar. יופי מאוד. Here with the ball. Cohen. אה, הוא יצא מטומטם. My bad, sorry, what the fuck? וואו! וואו! אוקיי. שקט, לא לפתוח בו. שימו לב, הם תמיד מביאים לקרוב ב... איי, שיט! בקרנות. There was a strong tackle between them. Actually, the ball's gone out for a throw. Neither won it cleanly. Oi! Send it. More shall have spoiled the angle. Come on. Block the short one. There is a custom with the, he's asking the ball, Vinny, תחסום אותו. וואי, שתי הצירות יש לי כבר. ולמה הוא... יופי מור. יופי. מה? מה? לא. There is no penalty.
single whammy here, it's just a penalty. Yeah, the player concerned looked a little relieved. Check it. He thought he was going to see yellow there. Good penalty. And that has opened the scoring. 1-0 here. What the fuck is that all the time? No, simply pass to the yellow, bro. Ladom, hello. Tough one. Yeah. Very good. Has done well to stop that one. בואו תרד לכם להגנתי או תעשה קאונטר, זה בעיה, קו הגנה די נמוך. וואו. שורט פאס. No true ball. Goalkeeper will get this one, no problem. No, קדימה, לעזאזל. לא יודע מה היה פה, טעות שלי, מה איבד. טוב דן, יו. עם קבוצה קשה. Come on. Very good. Switch. צריכים לחזור לסוויצ'ים שעשינו אתמול, זה היה ממש טוב. איי. יש! יופי שלומי. Block any custom you can. Huh? In the middle, through the middle. Jaka. No, I don't want to get. The city, no, no, get. Yofi, shechom, ule. תקשיבו, מחצית הבאה אנחנו נעבוד, לא יודע מה קרה פה בדיוק, אבל מחצית הבאה אנחנו נעבוד על switch to play. כמה? קדימה! מעולה. בסדר, למרות שצריך למסור מצב כזה אחורה, אבל עדיין, בסדר גמור. תקשיבו כן. תקשיבו, פשוט מאוד. אתם רואים שחסום לכם, דוגמה אחת, מישהו על האגף חסום לו, או אפילו גם במגנים, משהו, גם אם זה בוט, לבקש ממנו שליחה לצד השני. Rasta, we try to play like yesterday with a switch to play. It was first game. It's okay. Just changing some tactics, you know. But I did two bad things, sorry mate. It's okay. Don't worry. Well, the same counter attack. I'm off the mic. The sound about you speaking, it's annoying in my head. Okay. And this is the start of the second half. שאנחנו עושים לו חמור בראש. הוא רוצה להתרכז. יפה מאוד. כן, אני יודע, אני הבאתי לך אחי, הוספתי לך בכוונה. לא
זה הורדה, זה היה הורדה אחי, לא הבידה. לאמצע? פיני. Straightforward stop from an effort from a long, long way out. Lyon here with the ball. מה? למה אבל? סמק, דן תרים, אל תעביר לי, תרים אם אתה יכול. כמה נרסת? מור, תעשה קאונטר, מור. סלאבה, תודה. They've gone wide, chance to get the ball in the box. Cut out! What a fine save! Whoa, whoa, whoa! Three. Well, he's got away from him. Zubar. That's neatly done. Good challenge by the defender. Very good control, though. אחי רוצה לך הזעקה, מה אתה חושב? זה דיב אחד, זה לא מה שקוראים קודם דיב שלוש מול, דיב ארבע, שלוש block any custom you see come on למה זה חוזר אחורה סמק לעלה למעלה מטומטם I've lost the ball Chaka well this is what happens when you lose the ball opposition really coming at them come on that's the one אה פינחס איך מסרת נקבל עוד שנייה סקנד ידים ובואו נעשה אפילו להוציא שתי נקודה פה או שלא או שלא וואו חדתי זה בפנים אחי תעשה התקפי תעשה משהו מור אני סומך עליך אתה קפטן אני לא מצליח לעשות כלום אחי אני סתמין די, מה קורה עם המסירות המפגרות האלה כבר? יא, זה גול. מה, לא, ש... לא. מור, תביא לי להרים, מור, תביא לי. מור. מה אתה עושה? לא. לא, רציתי להרים רגיל, אבל זה הלך טוב. אתה יכול להרים לפיני, אוי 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 קדימה, קיבלנו סקנד, קדימה דן, אתה לא מצליח סוויץ' אחי אתה לא מצליח, אתה יכול לעשות סוויץ' יש don't give me מה? לא don't give לא תרים אחי מור תרים, תביא למור אני מרים, קיצר, אני אנסה להרים, אני אנסה להרים אני לא יודע מה יצא וואו, מעולה וואו כמו the drama that we're watching here shit. just a yeah, one in favor of the home team yeah careful that the don't stop done תרים לה או שמשהו לא יודע פיני עוד אחד יו יופי יש
יש התעוררות, אבל חבל שזה דווקא בדקות האלה. מה? רצוי, רצוי, בדיוויז'ינים האלה רצוי, אחי. צריך לנצל אותם מגובה, במיוחד שאנחנו נכנסנו. קדימה, הגנה, ריכוז, ריכוז. מה? אוקיי. מידל, אין דה מידל. כמובן. אוי, לא! זהו, באמת שלא הפנדל, אחי, זה מה שמרתיח אותי. פיני. קדימה, לטוב! לא, פאול, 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 פאול. Still as we are on the score line but there's still time even this late cross game, cross for a twist to the tail more oh, no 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 more taif mishkhamti more ze lo ani ze lo dan ze לא, גם לא מייקי, זה רסת. תגיד, מה יש לך אתה? מה? עזוב, הגבעים השתנו אחי, מה קרה לך? זה משחק שלישי כבר. שני. טמבל. אבל הוא אמצע צהוב, מור! זה הירוק מה זה, הירוק היה. מה אתה אומר שלומי? Next. Bad game, sorry. Next. למה מייקי לא בפארטי? למה מייקי לא בפארטי? למה קוויט? הוא מחליף לארבי, בסדר. אני חושב שנעשה 4-3-3, ככה יהיה יותר קל לעשות את הסוויץ' to play. או שנעשה משהו כמו 4-4-1, מור, 4-4-1-1. ככה פיני יותר מבודד, ויהיה לנו יותר קל להניע כדור. בוא תביא לי שני הקפטן, תן לי לנסות משהו לראות איך זה נראה רק. מייקי, go to CDM. תשמעו לו. Where I go. רגע, אבל איפה הוא יהיה אחי? צריך קשר התקפי, הלו. שמע לי, תביא רגע קפטן, זה 4-4-1-1 או משהו. נשאר בארבע אחד. I go in the midfield, or I stay on the right side. חכה, הוא כבר עזוז, הנה. Good. Yes. ככה למגנים יהיה, אחר ברגש של דן מגן, יהיה לו קישורים. שחר, קנה ללאי, סליחה, הנה, רסטה גטין. אז דן סיים, אין בעיה, כן. שיהיה סיים. מה אני יודע? מייקי, get in. אוקיי, מור, לך על זה.
שחר, זה אומר שאני ואתה עוזרים הרבה להגנה כרגע, לכל הקישור, כי כמו שאתה רואה פה, זה לפני הקו. יופי. פיני, אתה יותר מבודד, אתה יותר... איך יותר אפקטיביות פה, לא יודע כמה זה יעזור, אבל כמו שכן. Improvement in this team. The fans are worried already with just three games played that this team might actually be going down. Yeah, I mean they've done an awful lot of pressure. Team play, switch to play, please, team work. No true ball, only short passes. Yuki Kaka. Teixeira. חכה, דעת לדבו, תן להם בבז את המילה קצת ואז אנחנו נפעל. או, very good ball, very good ball, very good, פגע לו בראש, בסדר. יש בלם קאסטום חברים, זה יהיה קשה. There is a center back who's custom. Watch it. באמת, איזה סטופד בוט. סטופד פאקינג בוט. יש להם מגן שמאל, בלם. רגע, מני, מור, לא ביטלת את זה. אז יש להם שלושה בלמים. וואו, הם 11, they are full team, they are 11 players. We need to be careful. נכון, מגן ימין אין להם. שחקו על המגן ימין. גו, גו. חפשו את הטעות שלהם. כי המגן עלה עכשיו, אתה לא רואה? זה המגן שלהם. Teixeira. He's moved in trying to jostle the opponent off his stride. Footed the keeper there. I think he's given him the eyes and side footed it to the left hand side of the goal. Mother, number one. So the first goal, it's 1-0. לא מצליח סוויץ', אחי, לא מצליח סוויץ'. אתה רואה חסום סוויץ', ככה נשגע אותם, ככה נצליח, רק סוויץ' בפליי. כמו עשינו את זה מעולה. No, no, it's clean. God damn. הם משחקים על יותר צד ימין. אין להם קאסום לשמאל. Higher up the pitch, the home team. Yeah, they really need to put the opposition under more pressure than they have been. Esther, yeah, they show. Vitalik. No, no. לא, לא, לא מצליח, שבר אותי, הוא מושך אותי. הוא מושך אותי שעה, אני לא מצליח לנסור. יופי, very good. אין, זה קשה מאוד קסטום. לא קל. הו! קשרה. Cross it from here for Siemens. And there is some backup for him in this position. Teixeira.
יופי, דן. מור, תרוץ קצת ואז אני אכנס פנימה. That's going to run on through to the goalkeeper. Teixeira. מי כל רגע מדליק לך את המיקרופון? עשית לי חור, אחי. He's spotted a teammate and he's got the technique as well as the vision to switch the play. Teixeira. Tremendous understanding from these players. Boca with the ball. And shoots! What a goal! And the temptation is to put your foot through this from this distance, but he declined that and he stroked it home. Brilliant. Just widen the margin here to 2-0. זה הסוויץ' הראשון שהיה היום, אני רוצה שיהיה סוויץ'ים. ביקשתי 3 פעמים, תודה רבה, זה הכל. ככה נשחק עד שנצליח. ג'אקה. יופי, פיני, כנס לפני, פיני. חפש את הרמה, חפש את הרמה. או שלא. יופי, מעולה. Players there with a strong tackle between them. Actually the ball's gone out for a throw. Roots, Mola, roots, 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 roots. לא אחי, לא, אין מי שינגח כפר עליך, אין. But he did it very competently. He's having a good game. That will help ease the pressure. And the ball's got away from it. יש! אחי, אחי, כפר עליך זה לא מעניין אותי עכשיו. וואו. הרסת. הוא חוזר לעצמו, יופי. מור, מור, לא יותר מדי, לשחקנים קשים. יופי, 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 כמובן. פאול, פאקינג פאול. יופי מור. טוב די אחי, מנגנון ביצה שלי עכשיו, בסדר? אני רוצה ריכוז. פרה עליכם, מה ביקשתי? יופי שלנו. For half time here with 2-1 the score. Well, nothing to show in the first half. Concentrate, switch to play, very good. יופי, יופי מור שחת. אה. מור, תעשה אי פרשר, תעשה משהו. שלך, שלך. אני לא עושה תרגיל עם אחד השחקנים אחי. Great passage of passing play there.
cross. חכה, לאט. זה לא שלנו בכלל. הייתי בטוח זה שלנו. היי, היי, כמון. וואו, very good, Mike, very good. Mike, go down, Mike. He's got it away. טוב מאוד, טוב מאוד. קדימה, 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 כדור. מעולה. That will end the threat at least for the moment. It's Maluda. בסדר, הוא לוקח אותו, הוא לוקח אותו. Take him. Defender to him first. די עם הבוטים האלה, די, עד מתי? Switch? או משהו כזה? וואו! קדימה פיני, קדימה, זה הקסטום. לא, בלם אחד קסטום היה, זה הקסטום שלי. Throw to come up now after the ball's gone out. כן, לאט, איזי, איזי, לאט, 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 חפש את פיני, פיני, רוץ לי ימין, נודן, רוץ לי ימין. היה אופסייד אחי, אבל... כן, בסדר. אני לא רוצה לקבל פה עוד אפסייד. מור, מה לגבי החוק עם שתי הפסדים? תקף היום או לא? סדר גמור, חכה מור, חכה, אני עולה, אני על הזה שלך שם, חכה. לאט לאט. יריגות, קדימה. צונרד. לא, אני לא, אני לא רואה את זה. אני ראיתי את התמונה, את השחקנים שלהם רצים, לא יודע למה. יופי, דן שלך. דן, מעולה. מעולה אחי. טיפה יותר חזק וזה אליי לרגל אחי, יפה מאוד. יופי, קדימה, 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 רוץ! יש! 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 מה עצמי? Well, where do we go from here now that they're level after being so far behind? Well, that's very good positional play. No, no, no. הוא לא נתן לי, הוא חסם אותי, הוא חסם אותי, לא הצלחתי, אחי. Well, they're in a good position here. Well, that was looking good and now it's turned over. זה בסדר, זה בסדר. אין שום בושה בלהרחיק אחי. לא הולך, מרחיקים. זופי! הוא לקח לי במסירה! נו! נו! קומון! וואט דה פאק! מה קורה פה? לא, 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 קדימה, שלומי, סומך עליך, יופי, ענק אתה. אני לא מאמין, כאילו פעמיים כבר שמושכים אותי בחוצה, זורקים אותי, פאולים עליך, שום דבר, כן, כן, אני ראיתי. טוני.
לא, ברח תפיני. Are they prepared to risk losing to try and win? We're going to find out. It's still level pegging in the closing moments. To get into more advanced positions, they're going to press higher up the pitch, the home team. Yeah, they really need to put the opposition under more pressure. יופי, יופי, יש לך, יש לך, אל תגיד אין. יש. גם לנו, אין לאף אחד סטמינה, אבל... מה נעשה, אחי? יופי, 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 קדימה, כמובן. פיני, תמקן, פיני, תמקן, מה אתה מניבל? תרים לו, תרים לו, סובב תרים. בסדר גמור. פיני! שיט! Well, this is all part of the South American experience, the way the crowd really gets behind their team, and they come here, they're come on, come on, come on. Well, aren't they just? I mean, they might get on the players back. בקש ממנו מור, בקש מהבוט. Things are going well. There's no better sight and no better support. It's a bad pass. Oh, wait, no. יופי דן, יופי דן. טוב מאוד. 88 minutes played here. Pina, I'm going to give you... I don't have stamina, I don't have stamina. I don't have stamina. No stamina, sorry, man. That's very comfortable for the keeper here. Not much margin for error, but the player didn't make an error. He read it very well. לא, אני יודע, זה עד לפני שהיית בנבדל אחי, זה עד לפני. מה אני אעשה? אחי, עוד לפני שאני אקבל את הכדור אני כבר לוחץ, מה אתה חושב? אבל אני רואה טוב לי, אני לא בנבדל. אוש, שרמוטות. לא, רגע, פיני, תן לי משחק אחרון. אחרון וכולם הולכים. אבל אין חלוץ, אחי. Yeah, no problem. We're getting better. We're coming better, bro. We're playing better, I think. Next time. Next game we win, guys. I must warm up. No problem, I think. תלוי בפיני. What? Pini is quitting, so we need to... Rasta, how are you in formation on a striker? What you say? No, never mind. רגע, אותו מערך? מור? שחר, חלוץ. I'm a good striker, bro, but... I think the other guy is also good striker, that's nose-taking striker. He good, I prefer to play Khan. Yeah, I put you as a CF. סבבה אחי, תודה שלומי. Good night, פיני. רסטה, you are a CF. Yeah, good night, bro. You are a CF, okay? Yeah. But I think Mor must play in the midfield now. The other guy. Yeah. Where is Mikey? Yeah, because we don't need defense. We need someone in the midfield to. Hold on. Oh yeah. Mikey, are you coming in? Okay, too bad. But you can accept me in the other club, then maybe we can play with the other guys in the other club. If you have, listen, okay. Listen, if you have a friend named Oren Shammai, you can enter the secondary team without making a request. That's it. Okay.
מור, איפה אתה רוצה לשחק? לידי או ליד זה? תחליט. אוקיי. מור. כך. אוקיי. Come on, one last game. We want 3 points. We can do it. Yeah, we need to win 3 points, mate. We did win one game. I did win one game today, so we win this one. We can do it, man. Yeah, that's true. We are but we can win the last game. We can win. We had to win this. Normally we win this game. We were better. We are better, bro. We can win that game. We should have win that. לא הפסדנו, אתה בטוח? Only one last, it's okay. זה בסדר, אחי. והשלוש. זה... יש פה פייט. אבל פשוט אתמול שיחקנו ממש משעה מוקדמת. עד השעה הזאת. בגלל זה היינו חמים רצח פה, זה משחק מה רביעי, שלישי. זה הבדל. כן, ברור, ברור, גם אני, מה, הייתי בעבודה. מה שאני אומר. אבל לא, כאילו, תראה את ההבדל ברגע שנניח לפעמים משחק חשוב. 2 seconds. Don't start. Wait. I'm coming. Yeah, okay, I'm fine. It's good, bro. יאללה, שחר, סומך עליך. No. Oh, nice save. לא מידיים פה, כן. מאוד. First post, sure, the 9. I'm sure, it will be the 9. Very good. Over top. Good. One touch, bro. One touch, I try. Oh, it's okay. You're lucky. Nice try, bro. Hey, come on. I think that slipped out, maybe. Certainly not gone where he wanted it to go with the throw. Our striker must be in the middle, bro. You must be in the middle, not on the sides, bro. It's Maluda. One more. Good clearance. Now Totti. It's a turnover. Possession here. Oh. Do not ask the ball from the bots, and this you need really a good one. Yeah. I have Come it. On, you can have him. Very oh, good. I can have it. Too bad. Yes, you can believe in yourself, mate. They have one center back custom. Yeah, we win this game. I feel it, bro. This game is. These guys are not so good as we. Come on. Yeah. More? Oh, yeah. One more, bro. Finish. Come on, finish it. Yeah. Okay. Let's play, bro. What a pass of me. Who did that pass of me, bro? He's got the power. Certainly got the direction into the bottom. Oh, nice pass, bro. Nice pass. Top Very pass, bro. Amazing I like pass, the pass, man. Bro. Yeah, crazy pass. Shma chi wanak. And he's moved in trying to jostle the opponent off his stride. Taken up by Totti. Very good. Come on. Well, counter. Here. No. Otherwise I lost it. No, bro. Oh, and goes across. No, what I do? It was for Oh, bad. It was for the striker. Sorry, bro. It's okay, mate. It was very good. I tried to let down to Mikey. Yeah, but I want to have it on the striker. Sorry. Gonna cross it. Totti. כן, הוא נעלם. משחק שעבר לא ראיתי אותו. Very good. מעולה. Come striker, you come a little to me and I go over you. You come to me, bro. I know you're gonna have the ball. אתה מבין מה שהוא אומר? Oh, I blocked you. Sorry, mate. Mistake of me. But next time you must come a little to my position. Here's the shot. The goalkeeper plays nice. To make the save.
We have a good goalie, bro. That goalie is a very good goalie, you man. ממש את השוער טוב שלנו. Nine again. Oh, see, bro. Save. The same, bro. The same. Striker, you come to me, bro. A little. שחר, מדבר אליך אם אתה... יופי. Yeah, that's the way. And next time triangle, we are true. Nice. Oh, lost it, sorry. It's okay. Tony. Back to you, bro. Oh, very good. Try it. Hey, again, come on. You can do it. Yeah, try it. It's okay. Come to the left, yes. Back, try it. It's okay, very good. Try it, bro. Try it. Come on, mates. That's our ball. Really trying to use the full width of the pitch here. Very good. Amazing job, like always. Come on. Yeah, mate. You can do it. That's the one. Oh, yeah. Do, bro. No, למה ככה אני רוצה לקרוא הזמן? סמק. אני... Oh, you should have shot there, bro. It was a shot, mate. No, I saw two players in the box. I don't know. By the way, the goalkeeper is great. But, yeah, out of box, the green one normally. Yeah. No, it don't work. No, don't work. Yeah, normal, green. Hard. Two CPUs there, bro. It's okay, Mike. And the goalie was out, so he gonna have the ball. And he could get away here. No. Very good. Ah, Shlomi, that's nice. Probably him. Look at some party. בהתחלה שהוא משאיר את הבוט, אבל יופי, נראה. וואו, לא. Lucky bastards, you know. Come on. The goalkeeper should take this one, mate. Reflexing ball, you know. Yeah. The ball reflects on his leg. הוא יצא עכשיו, אתה מבין? They're a powerful side and they really do attack the ball with a lot of aggression. זה טיים יש לשלומי הזה. Now tackling is a real skill. Nice, come on, mate. That's the one. Shaka, bro. Kach. No. Ah, unlucky, bro. Unlucky. Yeah. Unlucky, mate. Unlucky. Yes. איך פעם אני לוקח כדור כזה? Supported there as he can head it on to someone who's waiting to receive it. Here's an opportunity, maybe. Jota hasn't hit the target. כן, הוא עצה בדיוק שקיבלנו את הגול. הוא מטומטם. כן, הוא לא ראית? אתה עזור למטה. לא, הוא עמד אחי, פשוט עמד. הוא צריך לקחת כדורים כאלה. Just over the bar. Oh, the goalie is out. Yeah, good ball. He's cut out that pass. It wasn't an accident. Yeah, one more. Mind of the opponent. One more team. Very good. Tried it. Very good. Was pass, bro. Should have shot actually. Yeah. We better, bro. We better. We win this game. You will see.
this is the second half now, and it's underway. Yeah, mate. Oh, lucky. Reyes. Maluda. Real good contest between these two as they jostle for possession. Oh, no, bad ball. Now they've got a chance in this part of the pitch. Come on, Mike. And he's backheeled it nicely to a supporting player. Yeah, played. He's got a cross to make that interception. He saw it. Yeah, nice. Come on, mate. And the goalkeeper. They were asked from Schlommi. Yeah, red. Triangle. Oh. Make sure the ball is stuck at his foot. One back very quickly. And the ball goes out for a goal kick. Well, let's just look at the detail of that, Alan. You're someone of space, mate, when you talk, Ilian, bro. He's read that well in midfield to get this on the ball. Oh, lucky. You have a Manuel defender with you, bro. Yeah. It's not easy there. You must dribble the guy. Dribble him. I don't such a good dribble, but I can try next time. Yeah, you can do that. You must do that. And then the next time you're passing over all the time. That will help ease the pressure. Nice goal. Yeah, mate. Nice. Wow. Come on, come on, come on. I try. I'm slow. I was tired. Fuck off. He shot on you. Yeah, I was sorry. I was tired. Whoa. Yeah, you're going, you go. Oh, unlucky, bro. He's got that in the middle. Clever reading of the game, intercepting and getting. Yeah, good try, nice pass try. CPU. Chance to get the ball in the box. It's a neat pass. Shots on here. It's a goal. No way. What the CPUs do? They do nothing, mate. Look, he's standing there. You can control and turn, mate. Putain, man. Restart the game. 2-1. Yeah, the left side, red, bro. Yeah, bro, played. Ah, shit. Just diverted it away. Nice, oh, nice, whoa. Nice. Move the fuck off. God damn. The ball, come on. We do this. It's a boat, it's a boat. Wow. These two have got a great understanding with their passing. Maluda. Defender to it first. Yeah, run green. Oh, bad ball. The ball's taken from them. They've lost it now. Switch more, switch. Yofi. Nice. Cross the field to oh, god the damn, play. CPU. אדם מבקש ממנו יופי, מעולה. מה? אה, פאק. תקשיבו, ב-FCC אם תשחק ככה, אחי, אנחנו... רע. Come on, mates. That's the one, guys. Come on, very good intercepting play there to get his positional situation right and win the ball without too much effort. Fine save he's made there, and he's not let the ball escape his grasp. What the fuck is that? I don't know, man. I don't know. I think I know. Schlommi is stupid, so his player is stupid. And he's sitting here. Not exactly. Oh, he's totally done the defender. Just a heavy touch, the opposition could take the ball away. Richie.
Nice ball. Yalla. Come on. Yalla. Yalla. Nice ball, yalla. Bro. Yalla. Come on, finish. Shit. Come on. Nice call, bro. He's one of my favorite refs. He doesn't miss much, this lad. Tony! And he had the shot following that corner kick. Well, I think they've practiced that one, and the opposition will be ready for it next Almost, time. Almost, guys. Come on, we do this, not lose. Now, Totti. He can lay it off to the supporting player. We've got 8 more minutes of the... איך יש להם סטמינה? כמעט מלאה, אני לא מבין. לא, שחקני, סתכל, תראה בצד, תראה, יותר מחצי, חצי. רק לא אין. בבקשו, בבקשו, תבקשו, תבקשו, זה מצומתם. Oh, yo, Zion, I'm so nervous. We're calling that, guys, we're calling that. I hate the CPU, mate, I just hate the CPU. Cross coming in now. He has cleared it well. גול ראשון לא היינו צריכים לקבל בכלל, אחי. צריך לי את השכל השטויות האלה. יופי. Come on, come on. תלמו. Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't good try, bro. It was a bad ball, as it turned out. If he had a cap on, he could have thrown it on the ball. That's that simple for the goalkeeper. What is that? Okay. Oh. We were better again, mate. Putain. The first goal they have, it was... לא, לא, אני מפורש. אם אין לכם את שמה, שם אתם בבעיה, בבעיה. קמתי ב5, זאת אומרת. Hey, who is still playing, guys? Who's going off and who's maybe, still playing? Maybe שחר, talk to him. Maybe he wants. Bye. Good night, everybody. Yeah, good night. Everyone is off. Okay. Tomorrow back, I guess. Yeah, I will be in the same hour as today, so... What? 2 seconds. You play tomorrow again, right? Just do tomorrow. Okay, mate. Laurent, 2 seconds, man. Yeah, here. Hey, guys, 2 seconds. A friend of mine is here. I must do first something. Hier kan je dan 50 cent later geven, man. Is dat goed? Ja. 2 chipleers, of liters. Yeah, sorry, guys. I didn't hear what you're speaking about. What you say? Okay. But yeah, I cannot play alone, eh, mate? But nice that I can play with you guys. I really enjoy it. Yeah, me too, mate. I hope you think the same of me, but I really enjoy to play with you. We are, mate. We're playing really good. Alright, mate, good night. I'm off.